בדוגמה הבאה נביא לידי ביטוי את כל הכללים שלמדנו. נכתוב ביטוי עבור התאוצה, מהתאוצה נמצא את המהירות ומהמהירות נמצא את המיקום. תוך שימוש בתחזיות נענה על השאלה הפיזיקלית. לפנינו גוף שנזרק במהירות 20 מטר לשנייה בכיוון האופקי, מבניין שגובהו 10 מטרים. נרצה לדעת תוך כמה זמן הגוף יגיע לקרקע, מהו המרחק האופקי שהגוף עובר עד ההגעה לקרקע, ומהי מהירותו ברגע הפגיעה בקרקע. אז דבר ראשון, נסרטט שרטוט. זה שלב ראשון חשוב מאוד, זה נותן לנו את האינטואיציה, מה בעצם קורה כאן. הגוף יוצא ומבצע תנועה מהסוג הזה. המהירות שלו בציר Y, ההתחלתית היא אמנם 0, אבל היא תלך ותגדל, לפחות בערכה המוחלט, היות ויש לנו תאוצה של 9.8 מטר לשנייה כלפי מטה. המרחק האופקי שהגוף עובר עד ההגעה לקרקע זה המרחק הזה, שאותו אנחנו רוצים למצוא בסעיף ב'. שלב שני, לאחר שסרטטנו סרטוט, זה לסמן מערכת צירים, היות והגוף הזה בעצם נע על גבי הלוח הדמיוני שאתם לא רואים אותו, שזה בעצם המישור שלנו. על המישור הזה אנחנו צריכים לסרטט מערכת צירים. מערכת הצירים, אנחנו נקבע כיוון חיובי ונקבע את נקודת האפס. תנאי ההתחלה שלנו יושפעו ממערכת הצירים שבחרנו. מערכת הצירים שנקבע במקרה הזה לשם הנוחיות היא מערכת צירים שחיובית כלפי מעלה וחיובי ימינה, כאשר נקודת האפס היא הנקודה הזו בקרקע. כלומר, זו הנקודה 0-0. זה הכיוון של ציר ה-X, וזה הכיוון של ציר ה-Y. נכתוב תנאי התחלה. המיקום ההתחלתי ב-X, כלומר X0, שווה ל-0, היות והוא נזרק מהנקודה הזו. המיקום ההתחלתי בציר Y שווה ל-10, היות והוא נזרק מגובה 10. נשים לב, תמיד שאנחנו קובעים כיוון חיובי, המספרים הולכים ועולים בכיוון החיובי. בחרנו כיוון חיובי כלפי מעלה, והנקודה הזו היא 0, הנקודה הזו היא בהכרח 10. לאחר מכן, תנאי התחלה על המהירות. מהירות בציר X, כלומר VX0, שווה ל-20 מטר לשנייה. זה הנתון שקיבלנו. לעומת זאת, המהירות ההתחלתית בציר Y היא שווה ל-0. לא קיבלנו של הגוף מהירות התחלתית בציר Y. למה בכל זאת הוא יפתח מהירות בציר Y? בגלל התאוצה. נכתוב את הכלל על התאוצה. הכלל על התאוצה שלנו הוא מינוס 9.8, כלומר מינוס G, בכיוון Y כובע. למה מינוס 9.8? היות ובחרנו כיוון חיובי כלפי מעלה, והתאוצה מכוונת כלפי מטה. בציר X אין לנו תאוצה, ולכן אין חלק של תאוצה בציר X. למה נצפה? נצפה לגוף שינוע במהירות קבועה כל הזמן ימינה, מהירות קבועה בציר X, ומהירות שתלך ותגדל בציר Y. המהירות הקבועה בציר X היא המהירות ההתחלתית, 20 מטר לשנייה. בציר Y נתחיל ממהירות 0, מהירות יגדל ב-9.8 בכל שנייה ושנייה. נמצא את המהירות, V שווה לאינטגרל על AX DT, כל זה X כובע, ועוד אינטגרל AY DT, כל זה Y כובע. AX הוא בעצם 0. מה גוזרים ומקבלים 0? קבוע. כלומר, התוצאה של האינטגרל הזה זה בעצם C. כאן יש לנו אינטגרל על מינוס 9.8 dt. מינוס 9.8 dt זה מינוס 9.8 כפול t, ועוד קבוע. כלומר, קיבלנו מינוס 9.8 כפול t, ועוד c, נקרא לו c1. עכשיו, את c וc1 נמצא באמצעות תנאי ההתחלה על המהירות. המהירות ההתחלתית בציר Y היא 0, ולכן C1 יהיה שווה ל-0. היות ואם נציף כאן T שווה ל-0, נקבל את C1. בסך הכל, C1 הולך ל-0. לעומת זאת, בציר X, המהירות ההתחלתית היא 20 מטר לשנייה,
זאת אומרת, C חייב להיות שווה 20 מטר לשנייה על מנת לקיים את תנאי ההתחלה. ובסך הכל קיבלנו שהמהירות שווה ל-20 בכיוון X קובע, כמו שציפינו, המהירות הקבועה בציר ה-X, מינוס 9.8 כפול T בכיוון Y קובע. קיבלנו מהירות התחלתית בציר Y ששווה ל-0 וגדלה בכל שנייה ושנייה בכיוון השלילי. באותה מידה, אם נרצה למצוא את הוקטור R, כלומר את וקטור המיקום, וקטור ההעתק, נבצע אינטגרציה למהירות ונשתמש בתנאי ההתחלה של המיקום. אז הוקטור R שווה ל-20 dt, כל זה x קובע, מינוס 9.8 כפול t dt, כל זה בכיוון y קובע. 20 dt זה 20 כפול t. וצריך להוסיף קבוע, קבוע c. עכשיו, בזמן t שווה ל-0, הגוף היה נמצא ב-x0 שווה ל-0. זאת אומרת, c שווה ל-0. מינוס 9.8 כפול t זה מינוס 9.8 כפול t בריבוע חלקי 9, כלומר מינוס 4.9 t בריבוע ועוד איזשהו קבוע. כלומר, תוצאת האינטגרל הזה היא מינוס, כאן צריך להיות פלוס קטן, מינוס 4.9 t בריבוע ועוד איזשהו c1. את c1 גם נקבע לפי תנאי ההתחלה. בזמן t שווה ל-0 הגוף היה בגובה 10. זאת אומרת שאם נציב כאן 0, נקבל את C1. C1, אם כך, חייב להיות שווה ל-10. ובסך הכל, R כפונקציה של T, כלומר מיקום הגוף כתלות בזמן, שווה ל-20T X קובע, פלוס מינוס 4.9 T בריבוע ועוד 10, כל זה Y קובע. קיבלנו ביטוי שמתאים לתנועה במהירות קבועה בציר X, כלומר בכל שנייה ושנייה הגוף מתקדם 20 מטר לשנייה, וביטוי שמתאים לתאוצה, תאוצה שלילית, בציר Y. הגוף מתקדם החל מ-Y שווה ל-10, ב-T שווה ל-0, עד שהוא מגיע לקרקע ש-Y שווה ל-0. באמצעות התחזיות למהירות, למיקום ולתאוצה, נוכל לענות על כל הסעיפים. סעיף ראשון, תוך כמה זמן יפגע הגוף בקרקע. יש לנו תחזית לגבי המיקום. רגע הפגיעה בקרקע זה הרגע שבו y שווה ל-0, כלומר שמינוס 4.9 t בריבוע ועוד 10 שווים ל-0. הסעיף א', רגע הפגיעה בקרקע, y שווה ל-0, כלומר מינוס 4.9 t בריבוע ועוד 10 שווים ל-0. נפתור את המשוואה. ונקבל ש-t שווה 1.42 שניות. כלומר, לאחר 1.42 שניות, הגוף הגיע לקרקע. אם נרצה למצוא בסעיף ב' מהו המרחק האופקי, כלומר, אנחנו שואלים כמה הגוף יתקדם בציר X במהלך 1.42 שניות. נזכור שהמהירות של הגוף בציר X היא מהירות קבועה, ובסך הכל נצטרך להציב 20 כפול 1.42. סעיף ב', המרחק האופקי, כלומר x שווה ל-20 כפול 1.42, שהדבר הזה שווה בסך הכל ל-28.4 מטר. סעיף ג', נרצה למצוא את מהירות הגוף ברגע ההגעה לקרקע. מצאנו שלגוף לוקח 1.42 שניות על מנת להגיע לקרקע. נציב את הזמן בביטוי הכללי למהירות. ג. V ב-T שווה ל-1.42 שניות, שווה ל-20X קובע, כלומר המהירות הקבועה בציר X, ועוד מינוס 9.8 כפול 1.42, כל זה Y קובע. נשתמש במחשבון, שווה ל-20x קובע מינוס 13.9 y קובע. מצאנו אם כך את הרכיבים של המהירות בכיוון ציר x וכיוון ציר y. נרצה למצוא עכשיו את גודל המהירות והכיוון. הרכיב בציר x הוא 20,
20 ימינה, היות וקבענו את הכיוון החיובי ימינה. לעומת זאת, בציר Y הוא מינוס 13.9, כלומר, יש לנו מהירות שמכוונת, רכיב מהירות שמכוון למטה, שהגודל שלו הוא 13.9. הוקטור השקול של המהירות ייראה כך, וזה גם הגיוני, כי ברגע הפגיעה בקרקע, כיוון התנועה הוא כזה, ונזכור שמהירות תמיד משיקה למסלול, ובעצם מציינת את כיוון התנועה של הגוף. אם הגוף נע ככה, הכיוון של המהירות חייב להיות בכיוון הזה. נשתמש במשפט פיתגורס, הגודל של המהירות, ערך מוחלט שווה לשורש של 20 בריבוע, ועוד מינוס 13.9, כל זה בריבוע. נקבל שגודל המהירות שווה ל-24.35. אם נרצה למצוא זווית, נניח זווית עם הציר האופקי, נסמן את הזווית הזו באלפא, אז טנגנס אלפא יהיה שווה ל-13.9, לחלק ל-20. טנגנס אלפא שווה ל-13.9 חלקי 20, נשתמש שוב במחשבון, ונמצא שאלפא שווה ל-34.7 מעלות. מצאנו אם כך גם את גודל המהירות ברגע הגעה לקרקע, וגם את הזווית ביחס לציר האופקי.